הסביבה שגדלנו בה לא הייתה הכי טכנולוגית. טכנולוגיה בעצם נכנסה יותר לחיינו סביבות כיתה ז', שהתחלנו ללמוד מחשבים בבית ספר. דוגמה, בבית ספר שלי לא היה מדעי המחשב או משהו כזה שיכול להכין אותך איכשהו ללמוד את עולם התוכנה. בהתחלה לא רציתי להיכנס, כאילו רבתי קצת עם אמא שלי. לבוא בערב לעוד 3 שעות פעם בשבועיים וללמוד. זה באמת שמח שהיא נלחמה איתי על זה ואמרה לי שאני צריך את זה כי היא באמת ידעה מה אני אוהב. בכללי, אתה בי"א, השנה הכי קשה שיש, הכי קל זה לפרוש. יש לך את החברים ליד ויש לך את המדריך בניצנים שאתה יכול לדבר איתו, שיגיד לך, אז לא הבנת, בוא אני אשב איתך עוד קצת. אני מדריך מאוד שאהבתי אותו, אז הוא מאוד שיתף אותנו במהלך שלו, תוך כדי הלימודים, ונתן לנו גם ידע מהתחום הזה. להתנהל עם אנשים ומה נכון לעשות, כל מיני סיטואציות. עזר לי לנהל את הזמן שלי. אנשים שעובדים קשה בשביל המטרה שלהם, יוצאים מחוץ לקופסה. גיליתי כזה אוכלוסייה שהיא אחלה ולא מה שחשבתי. שבאמת רק גיימרים וכאלה שבאמת התעניינו בזה, איכשהו הגיעו לזה. אני חושבת שבלי ניצנים לא הייתי מקבלת את החשיפה הזאת ברמה שקיבלתי. הסבירו לי מה זה קוד, איך אני יכול להשתמש בו. חברים טובים, באמת חברים לחיים. לעמוד מול קהל ולהציג איזשהו נושא או משהו שעבדת עליו. זאת מסוגלות כזו, יכולת ניהול זמן מאוד נכונה. להיות גם בזה וגם בזה. במיוחד בתקופה של הבגרויות יורד הלחץ, בתקופה שאין בגרויות עולה קצת הלחץ כדי לכפר. אז בתור דימונה שהיא הבית שלך, לפתח את העיר עוד יותר, להביא עוד תחומים. הכי קל זה ללכת למקום שכבר יש את זה, אבל ברגע שאתה מפתח את הדברים מהשורש, זה לא יעזוב אותך בחיים. זה הבית שלך, זה המקום שלך, אתה לא תעזוב אותו. החלום זה להצליח בזה, ואולי אפילו לאהוב את זה עד כדי כך שלקחת את זה לאזרחות אפילו אחר כך. אני רוצה לתכנת במייקרוסופט אחרי הצבא. אני רוצה לפתח משחקים. אנחנו בוגרי מגמת ML של תוכנית ניצנים. מאחלים לכם בהצלחה.